ארצם לפני אדוני וימותו. ויאמר אדוני למשה דבר אל אהרון אחיך. ואני אבוא בחולעתי אל הקודש מבית לפרוכת אל פני הכפורת אשר על אהרון ולא ימות? כי בענן הראיה על הכפורת. בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפר בן בקר לחטאת, והיה לי העולה. כתונת בת קודש ילבש, מכנסת בד יהיו על בשרו, ואבנת בד יחגור, מצנפת בד יצנוף, בירדי קודש שבר חץ במים את בשרו ושם. באמת הדת בני ישראל ייקח וכו'. פרשה הזאת אנחנו מוצאים איתו עבודה כל עבודת יום הכיפורים. אבל רבותיי, ודאי שכיוון שזה גם קשור ליום הכיפורים, ויום הכיפורים הוא יום של אימה ודין, חתימה, סיום, אז ודאי ש... כמה שהאדם יותר מגיע ירא וחרד מהדין, יש לו יותר סיכוי להצליח במשפט. והגמרא אומרת שעצם הפחד הוא כבר אחד הגורמים לאדם לכפר על עוונותיו. עצם הפחד שאדם פוחד מהקדוש ברוך הוא יעיר, הוא כן מסתייע. עצם הבריחה הזאת, זה כבר מסייע לו. כמו שאתם יודעים, הבינו את זה כמה פעמים, הגמרא מסכת מכות מספרת ואומרת שאדם, אנשים חושבים, מי שעבר עליו מלווים של התורה בר מינן, אז הוא התחייב 39 מלכות. אז יש כאלה חושבים מלכות כמו שנותנים ביום כיפור. בא פה בבית כנסת, מחזיק מצטה, ועושים לו, רחום יכפר, עבוד, ולא ישחית. הוא חושב שזה, אז 39 מלכות. אחרי מכה אחת, לא היית יכול להחזיק יותר מקל של מדתי אח שלי. שם מפרקים לך את כל העצמות, ותארו לעצמכם שלפני שאדם מקבל את המלכות, מביאים רופא, שיעמוד אותו. כמה זה מסוגל לקבל? שהוא לא יעמוד באמצע. הוא יכול למות, אחרי 15 מכות מת, נגמר, בן אדם. איך מלכים? לוקחים רצועה, אומרת הגמרא, של שור ושל חמור. למה? למה? אם זה עשוי מהזנב שלהם, למה? ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע, יבואו אלו שיודעים ויקו את זה שאינו יודע. ורבותיי, יש לזה בסוף פונפון, וזה מתחיל מהגב, וזה נגמר על הבטן, פלאק! תארו לעצמכם, יש כאלה שבעשר כבר מתים. אחרי 39 מלכות זה בית לוינשטיין שנה וחצי, משהו כזה. כן, הוא מתושש יפה. הוא קורבן תלוי, רגל אחת תלויה שמה, רגל השנייה שמה. הוא מתושש יפה. אז לדעת קודם כל שמלכות זה לא בדיחה. ויש דברים שחייבים עליהם שני מלכויות. שני מלכויות זה לא שתי מלכויות, זה שפיינש פעמיים 39. ושלוש מלכויות, תלוי, והעניין. כל תולעת, חמש מלכויות, כן על זה הדרך. זה נורא והיום. אז שם כתוב שאם אדם זה, התורה אומרת, ונקלע אחיך לעיניך, לאחר שנקלע, הרי הוא כאחיך. מה זה אומר? אם בא השופט ואמר 39 מלכות, זה סוס. זה אתה יכול להרביץ לו 60, וואלה, השוט יקרה. שברו אותו. מסכן, זה שומע את זה, מהפחד שלו, חוץ מכבודכם, מכבוד המקום, הבן אדם שלשל. באותו רגע, מורידים לו את האזיקים, אומרים לו, אדוני, לך הביתה. אתה פטור ממלכות. למה? ונקלע אחיך לעיניך. כיוון שנקלע, הרי הוא כאחיך. הוא התבייש, הביתה. היה לו ביזיון נורא ביום. כולם רואים בן אדם בצורה כזאת, זה ביזיון נורא ביום. תסתכלו מה זה, רבותיי, פחד של בן אדם, פותר אותו מ-39 מלכות שיכולים לרתק אותו למיטה שנה וחצי, ויכולים גם לגרום לו למוות, לך הביתה. לך הביתה. אתה מפחד? לך. רבותיי, אדם עצם העובדה שמפחד מהקדוש ברוך הוא, זה מעלה. תראו בפרשת משפטים, אנחנו ראינו שאדם שגנב שור, יש טבח ומחר, אדם שגנב שור ואדם שגנב שה. הגונב שור, כמה מתחייב? מתחייב 5, ושה 4. למה? אבל אדם הזה התבייש. הוא הלך עם השה על הכתף שלו. היה לו בושה. התורה מתחשבת בבושה. הוא הלך עם זה על הכתף, אז הוא התבייש. אבל שור הלך ברגליו. עוד דעה, הגמרא אומרת, שור שבטלו ממלכתו. 5, ושה שלא עובד, 4. עוד תראו, גנב. גנב וגזלן. התורה החמירה בגנב יותר מהגזלן. גזלן גונב ביום. גנב בא בלילה. גזלן מפחד מהאנשים ולא מהקדוש ברוך הוא. הגנב, הגזלן,
הוא מפחד, הגזלן לא מפחד לא מהשם ולא מהאנשים. אבל הגנב מפחד מהאנשים ומהבורא, הוא לא מפחד, הוא בא בלילה. אתה הרבה יותר גרוע ממנו. פחד, מפחד מהקדוש ברוך הוא, זה מעלה. ואתה, כמר שם משה רבנו לפרעה, ואתה ועמך ידעתי כי טרם תיראון מפני אדוני אלוהים. אני יודע שאתם לא מפחדים. ואתה, עצם היא הפחד מהבורא, זה כבר כעס גדול על האדם. אדם צריך לדעת שאני צריך להיות, מה זאת אומרת, אתה עומד? וזה גם לא סוג פחד כזה. יש סוג של פחד, כשאדם עומד ליד מישהו, הוא מפחד שהוא יהרוג אותו. הוא מפחד שהוא יחסל אותו, הוא מפחד שהוא ירסק אותו, הוא מפחד שיעשה לו בעיות, יעשה לו צרות. אני אשאל אתכם שאלה. אנשים שרואים גדולי תורה, היית עומד, אני פגשתי מישהו, הוא היה חילוני, הוא היה חילוני גמור, מה זה, גם חילוני וגם גמור. אני בכלל משוגע לגמרי, אין לו לא דין ולא דיין. והוא סיפר לי שכשהוא הגיע לארצות הברית, הוא היה אצל הרבי מלובביץ', על אבא שלו אומר שהוא לחץ לו את היד, רעד לו כל הגוף בלי הפסקה. הוא קיבל פחד נורא והיום. מי שרואה צדיק, נבהל. מה, הצדיק יודע קראטה? לא יודע קונג פו? הוא זה כן, הוא בקושי זז. אלא הוא מפחד מה... מה שנקרא מהגדולה של האדם, מה, וואו, בואי נראה, אתה יודע מי זה? רבותיי, עירת הרוממות, אם אדם היה פוחד מהקדוש ברוך הוא, מלך העולם, הוא עשה אותך, הוא ברא את העולם, הוא השליט, הוא הבעל הבית, המלאכים אליהם השגה בבורא התברך, כולם רועדים מפניו, נהר דינור, שמעתם עליו? נהר שכולו עשוי מאש, ממה עשוי? מאיפה נהיה נהר דינור? מאיפה הוא בא? מהנילוס? מאיפה הוא הגיע? מהחרמון? מאיפה הוא הגיע? הוא נעשה מזיעת חיות הקודש והאופנים והשרפים שעובדים את הקדוש ברוך הוא מרוב פחד, יורד להם זיעה שהם עובדים את השם, הם פוחדים, הם רועדים, ונהיה מזה נער של אש. ובאותו נער מטבילים כל אדם אחרי המוות שלו. רבותיי, תבינו, מלאכי שרת רועדים וחלים מפניו של הקדוש ברוך הוא, ועומד פה איזה דביל אחד, ואומר לך, מי השם אשר אשמע בקולו? פרעה, ים מנחוס. יש לך מושג עם מי אתה מתעסק כאילו? בא לך איזה טיפש אחד שקוראים לו, אני יודע מה, טיטוס, ואומר הוא גבר בים, שינסה ביבשה. אתם מבינים על איזה ליצנות מדובר העולם הזה? באים לך היום אנשים בתוך הכנסת, לא אפרט את שמותם, טיפשים מטופשים, נבערים מדעת. אני אומר לכם, אם ייתנו ליזבוב לאכול את המוח שלהם, הם ימותו מרעב. אין להם טיפת שכל, אין להם טיפת מוח, אין להם טיפת אינטליגנציה, הם כלומניקים, אפסים. והם מדברים בלשון מדברת גדולות על השם ועל משיחו. אתה עומד מן הצד ואתה אומר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? רבים הרעבדים המתפרצים היום אל אדוניהם, מה קורה כאן? תגידו לי, מה זה הבית משוגעים הזה? איך אנשים איבדו רסן? איך אנשים איבדו כבוד לקדוש ויקר? הם יושבים בארץ ישראל, מילא היית יושב באוגנדה, אתה יושב פה ואתה מדבר נגד התורה ונגד ירושלים ונגד כל קדוש ויקר, ואתה מביא לתוך הכותל המערבי את הרפורמים. שמעתם? הרפורמיות עושות הכנסת ספר תורה לכותל המערבי. עכשיו יהיה להם ספר תורה לרפורמיות. אתם מבינים מה שהם רוצים לעשות פה? הם רוצים לקבור אותנו חיים. הם הולכים ועושים פרובוקציות נגד חרדים. והיום אתה שומע הסתה פרועה שהערבים מתחילים להרביץ לחרדים על ימין ועצמם, הם מצלמים את עצמם, וזה נהיה טרנד. יאללה, אתה מפחד עכשיו, אתה הולך ברחוב את החרדי, אתה מעוטד לקבל מכות מערבים, לך תדע אם זה לא יגבר בסכינים. מה יהיה? מה יהיה, תגידו לי, אנשים פה מאבדים פרופורציות ושוכחים מי זה הקדוש ברוך הוא, הלא הוא אביך כניך, הוא עשיך ויכונניך. איך יכול להיות שאדם אינו פוחד מהבורא? אתם יודעים מה התשובה? לא יכול להיות. רק למה הוא לא פוחד? כי הוא בכלל, הוא לא יודע מה זה. הוא אף פעם לא עמד מול זה, הוא אף פעם לא שמע על זה. וגם אם הוא שמע, הוא התנהג בפראות. הוא אף פעם לא נתן לזה לחזור לחדור לאוזניו. הוא לא רוצה שזה יהיה חשיפה. אני ראיתי סרטון שהורים כועסים, הורים חרדים הם קוראים לעצמם, שהם כועסים איך זה יכול להיות שבשכונה שלהם חבדניק מניח תפילין לילד שלהם, הוא עוד יגרום לבן שלי לחזור בתשובה, תשמע אני לא רוצה את זה. תגיד לי, הבן שלך גוי, אתה פושע,
אתה האבא פושע, אתה אומר שהם פושעים שמגלים לו, אתה מסתיר ממנו את הזהות שלו, אתה הפושע. אם הוא רוצה, אתה אומר שיש בחירה, נכון? וכל אחד עושה מה שהוא רוצה. תן לו להכיר את מה ששייך לו, תן לו להכיר את היהדות שלו כי הוא יהודי, אלא אם כן אתה חושב שאתה לא יהודי, אז לך מפה. לך מפה, אדוני, עוף מהמדינה הזאת, עוף מפה. אוף, יש מספיק מדינות שעובדים לבודה, ויש מדינות גם כשהם שם אנשים שהם למעשה אתאיסטים גמורים, לא מאמינים בכלום. לך לשם. אמרו לי שיש איזה אידיוט אחד, רק אתמול נחשפתי לשטות הזאת. עומד בשוק, באיזה שוק, לא זוכר איזה שוק, אמרו לי, הוא עומד עם טיטול מלא דם והוא עושה פרובוקציות נגד ברית המילה. אנשים אומרים לי, חילונים רוצים לשבור אותו. זה הופך להיות, לאט לאט, אתם מבינים, זה חודר לעוד תחום ועוד תחום, רוצים לעקור תורה. זה שהם לא יצליחו זה בדיחה, וזה רק גרום לאנשים לחזור אותו בתשובה, זה בטוח. אבל רבותיי, מאיפה האומץ הזה לבוא ולצאת ולהילחם באלוקים חיים? ואתה ואנשיך ידעתי כי תרם תראון מפני השם אלוקים. אין פחד אלוקים נגד עיניהם, הם לא יודעים מה זה, והם לא רוצים גם לדעת מה זה. הם לא מוכנים להיחשף לזה בכלל. הם לא מוכנים לשבת לשמוע על זה, לדבר על זה. יבוא, אני אומר לכם עוד פעם, יבוא כומר וידבר, הם ישבו ויקשיבו לו. בהרצה גלויה. הם יכבדו אותו וינשקו אותו, ומדינה של מטורפים, שבזה למורשת שלה והולכת ומצדיעה למורשת של כמרים שרצחו את העם שלנו. רבותיי, לא היה מישהו שהסגיר אותנו בתוך השואה, שהסגיר יהודים לגרמנים כמו הכמרים. תקראו היסטוריה קצת, אנשים לא יודעים כלום. עזוב, זה עוד בשואה, לפני זה, איפה מסע הצלב, איפה אינקוויזיציות, רבותיי, הם שחטו אותנו על ימין ועל שמאל. ופה במדינת ישראל שהגיע איזה כומר מתואב, הם סגרו כבישים, השקיעו מיליונים, מיליארדים על במות, הם הסכימו לשנות את ה... הכומר אמר שהוא לא מוכן לבוא אם יהיו על האמבולנסים סמל של מדינת ישראל שיחליפו את זה, יחליפו סמלים, תראו איזה אפסים. אפסים! לך לצרפת, תגיד להם דבר כזה. לך לצרפתי, דבר איתו אנגלית ברחוב, הוא יודע אנגלית, הוא יענה לך? אתם יודעים איזה גבדנים הם? קווה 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 קווה, תרנגולת. קווה קווה הוא יעשה לך, כמו ברווז. הוא לא יודע, הוא לא רוצה לדבר איתך. על השפה שלו הוא שומר. אתה בתור יהודי מתרפס למי? לזה ששחד אותך היה אפס. והגבל לי בו בדרכי השם, ממי אתה מתבייש? תגיד לי בן אדם. אתה הולך לקראת חג השבועות ואתה אוכל עם מאכלי חלב. מה יש בחג השבועות? מה קיבלנו? מדינה. מה קיבלנו בחג שבועות? דגל. מה קיבלנו? קיבלנו תורה. שאתה רומס אותה? אז על מה אתה חוגג? ספר לי. בשביל מה אתה אוכל מאכלי חלב? בשביל מה אתה אוכל מאכלי חלב? בשביל מה אתה מתנהג בכלל מנהגי יהדות בכלל? מה אתה מבלבל את השכל? מה אתה עושה בארץ הזאת בכלל? עוף מפה. זה ארץ קדושה. זה ארץ ישראל. מה לך לעשות בירושלים? למה את כל התואבות אתה צריך להביא עד ירושלים? למה צריך להביא את הרפורמי לתוך הכותל? פרא אדם, עזוב אותי, זה מקום קדוש. למה? למה? זאת תהיה המלחמה, רבותיי, יד בועה משיח לעזור, אף אחד שום דבר. אבל כולנו צריכים לדעת שלנו זה לפחות צריך לשרוף, ואנחנו צריכים לפחד מהקדוש ברוך הוא. לא בגלל שהוא ירביץ לנו, מגדולתו, השתבח שבו איזה... איך, מי מעיז בכלל? זה מטורף! ואתם יודעים מי צריך לפחד? מי צריך לפחד? בואו תראו מי צריך לפחד, תקבלו, בואו נקבל סחרחורת ביחד. איך התחילה הפרשה? חרמות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו. איך מתו בני אהרון? מתוך קרבה לשם יתברך. אתם יודעים למה הם מתו? הם לא מתו שהם עשו עבירה. הם מתו מתוך כיסופים לקדוש ברוך הוא. הם לא הצליחו להתגבר על עצמם, והם הלכו והקריבו אש זרה שלא ציווה אותם. הם הלכו, כל כך רצו לעבוד את השם, אבל השם לא מרשה. אז יצאו כשמין שני חותמים של אש נכנסו להם באף, ושריפת נשמה בגוף קיים, וגררו אותם החוצה. והם היו יותר גדולים שניים ממשה ואהרון, כך אומר חז"ל. ושתי מתו. אומר הפסוק, ויאמר השם על משה דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא בכל עת אל הקודש מפת לברכת אל פני הכפורת אשר על אהרון ולא ימות כי בענן נראה אל הכפורת. מה הוא רוצה? פה הוא אומר לו שלא יבוא בכל עת אל הקודש מפת לברכת. אמר לו, תראה, תגיד לו, שלא יבוא בכל עת. למה? ראית, הבנים שלו נכנסו בכל עת, הם נכנסו בלי רשות. ראית מה קרה להם? תגיד לאהרון, שלא יבוא ולא ימות. מה זה ולא ימות? אם ייכנס, ימות.
כדרך שמתו בניו. אתם רוצים לשמוע מה אומר רבי אלעזר? קשה לי לראות בלי משקפיים, אבל אני מקווה שהרשי הזה, אני כבר נהייתי סבא ג'פטו, אבל ככה. אומר רשי, תשמעו, היה רבי אלעזר בן עזריה, הוא אומר ככה, מה תלמוד לומר? חכמות שני בני אהרון, מה אתה צריך להגיד את משה בני אהרון? תגיד, השם אומר למשה, אדוני, מה ההתחלה הזאת, מיותרת? חכמות שני בני אהרון, שמענו שהם מתו, ברשה הקודמת, לא? מה אתה תספר? חכמות שני בני אהרון, מה זה? תגיד לאהרון שלא אמרו אוכלת לקודש, מה זה? איי, מה תלמוד לומר? מה זה מלמד אותי שאמר את זה חכמות שני בני אהרון? היה רבי אלעזר בן עזריה משה למשל לחולה, שנכנס אצל הרופא. אמר לו, אל תאכל צונן, ואל תשכב בתחב. בא אחר ואמר לו, אל תאכל צונן ואל תשכב בתחב, שלא תמות כדרך שמת פלוני. זה יותר מן הראשון, לכך נאמר, חרימות שני בני אהרון. רבותיי, מי שקורא את זה, ולא נופל על הרצפה ונוגח ברצפה 800 פעם, אני לא יודע אם הוא בן אדם נורמלי. מה זה? על מי מדובר פה? על אהרון קדוש השם. יש לנו מושג מי זה אהרון הכהן? רבותיי, אין לנו מושג והשגה מי זה הנביא יחזקאל בן בוזי, כי אם נעשה סלטות מפה עד זימבבו, אני רק נתגלגל, ואין לנו השגה של אחד למיליון. יחזקאל בן בוזי, עם כל גדולתו והמראה הכי גדול שהוא ראה במראת הנבואה, השמיים נפתחו והרי מראות אלוהים, הוא לא הצליח לראות מה שראתה שפחה על הים ביום השביעי. שביעי, ונשאר עוד 42 יום במאמר מדר סיני, שכל יום עולים יותר. במדר סיני בכלל, אף אחד אין לו קצה, קצה של קצה, של קצה. אני צריך להמשיך ככה להגיד קצה של קצה, עד השמיטה הבאה, כן? אין מושג. אז תראו, זה שפחה. ומי זה היה הגדולים שבה? ומי זה היה אהרון הכהן? אחיו של משה רבנו. אתם מבינים על מי מדובר? אומר, תשמע, משל למה הדבר דומה? משל אחד בא לרופא, אמר לו, רופא, תשמע, אל תאכל צונן, אל תאכל מאכלים קרים, ואל תשכב בתחב, אתם יודעים מה זה תחב, עובש, אל תשכב, לך הביתה. אבל השני שהגיע, אמר לו אותו דבר, אבל הוסיף לו עוד מילה. אל תאכל צונן ואל תשכב בתחב ותשמע, תקשיב טוב למה, שכן שלך מת מזה. מי נבהל יותר? מי יעשה יותר מה שהרופא אמר? ראשון או השני? בטח השני, בוא נע מישהו מת, הוא עזוב אותי, אני צעיר, יש לי תכנונים. רבותיי, זה יותר מן הראשון. לכן אומר הקדוש ברוך הוא החרמות, תגיד לו, דיר בלק, הבנים שלך כבר מתו, ולא ימות, שלא תמות גם אתה. אני שואל אתכם שאלה, תגידו לי, אם בורא העולם לא יגיד את זה לאהרון, זה לא מספיק. מה, אהרון צריך לשמוע שבגלל שהבנים שלו מתו, בלי זה אין לו יראת שמיים לשמוע מה שהשם אומר? אתם יודעים מה התשובה? מה אתם אומרים? מה התשובה? זה אהרון הכהן! מה התשובה? התשובה היא פשוטה, כן. גם אהרון צריך זירוז. רבותיי, תדעו לכם, גם אם אתה אהרון, אתה צריך זירוז. דברי תורה צריכים זירוז, ארץ ישראל, כל הדברים האלה צריך זירוז. אנחנו, רבותיי, לפעמים מאבדים. צריך זיזוע, צריך לפחד. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, אם אהרון צריך המחשה, מה אנחנו צריכים? אתה שומע אנשים, אני לא צריך מוסר, תן לי רק ללמוד הלכות, תן לי רק ללמוד גמרא. תגיד לי, תורה ללא מוסר יכולה להחזיק מעמד? יש מציאות? אין מציאות. רבותיי, זה בורח בין האצבעות. אין בור ירחת ולא עם הארץ חסיד. תדעו לכם, אם אין יראה, אין חוכמה. לא יעזור, אין מה שיחזיק. יראת השם היא אוצרו. מה זה אוצרו? הסבירו המפרשים אוצרו, הסביר רבי חיים מוולוז'ין אוצרו, זה כמו שיש אוצר. מה זה אוצר? יש לי חיטים. אין לי אוצר איפה לשים אותם, אין לי מחסן. זה אוצר, מחסן. יש לך מה לעשות איתם? מי הוא בחוץ? יאכלו אותם ערובים, יאכלו אותם... יעלה מקום, צריך אוצר. מה שמחזיק לך את התורה זה האוצר של יראת שמיים. אין לקדוש ברוך הוא אל האוצר של יראת שמיים, בעולמו אל האוצר של יראת שמיים בלבד, שנאמר, הן יראת השם היא אוצרו. הן ביוונית זה אחת. יש רק דבר אחד בעולם, יראת שמיים. סוף דבר הכל נשמע. את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. שואלת הגמרא, מה זה כי זה כל האדם? אומרת הגמרא, כל העולם כולו אינה לא נברא אלא לצוות לזה. שכן לא יודעים לקרוא, אומרים לצוות לזה. לא יודעים לקרוא ולא יודעים ללמוד. זה לא לצוות לזה בשביל לצוות על זה, לצוות. אתם יודעים למה כל העולם נמצא פה? יש פה אחד יראי שמיים, כולם נמצאים פה בשביל שלא ישעמם לו. שיהיה מי שיבשל לו, שיהיה מי שיוכל לקנות ממנו, שינקה לו את הרחובות. הוא העיקר בעולם. זה יראת שמיים.
ואם את אהרון הקדוש ברוך הוא אומר לו ולא ימות ואומר שצריך זירוז וצריך את זה אהרון, כי אם הקדוש ברוך הוא אמר סימן שהוא צריך, אז מה אנחנו צריכים? אני שואל, צריך לפחד או לא צריך לפחד? צריך להגיע לעירה או לא צריך להגיע לעירה? צריך המחשה. אתם יודעים, אנחנו נמצאים עכשיו בשבועות הכי מפחידים בעולם. למה הם מפחידים? זה ימי דין, זה ימים של ספירת העומר, ימים מסוכנים מאוד, ימים של סכנה, צריך להיזהר מאוד בימים הללו, להיזהר, בסכנות, להיזהר מאוד. למה זה דין? הרבה שלנו, ימים של מתן תורה. למה? היא הנותנת, כי כאן מצפים ממך ליותר, כשמצפים ממך ליותר זה דין. רוצים שתראות אותך, מה אתה עושה? אתה הולך לקבל תורה, מה אתה עושה? אבל אתה יושב, התברך, נותן לי, לך, לכם, לנו, תורה. אתם מבינים מה שזה? תראה לעצמך, אחד נתן לך מתנה $1,000,000. הוא מצפה ממך למשהו? בטח, הוא מצפה לתודה, הוא מצפה שתוקיר תודה, תוקיר טובה. הוא מצפה שתתנהג עם זה בתבונה, בוודאי. תראה לך, הוא לא נתן לך $1,000,000, הוא נתן לך את הדבר הכי חשוב שהיה אצלו, שהוא שמר עליו מכל המשמר והוא נתן לך אותו, משהו שהוא נהנה ממנו. זה היה בשבילו והוא ויתר עליו. חמדה גנוזה לפני הקדוש ברוך הוא, תתקעת דורות, לפני שנברא העולם. 974 שנים לפני שנברא העולם, כביכול השם השתעשע בתורה, והוא נותן אותה לבני אדם, והמלאכים חומדים אותה והוא נותן לנו, ואנחנו בכלל לא מעריכים אותה. יש למישהו מושג, מה, כאילו איזו הרגשה הזאת, כביכול, כלפי מעלה, אם אפשר לומר דבר כזה. צריך להתכונן. אז הימים האלה, דווקא בימים האלה, שהם ימים כאלה של תורה, השם ציפה ביותר מתלמידי רבי עקיבא לתת דוגמה על תורה. והם לא שמרו על, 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 על היחס שבן אדם לחברו, והם נהנשו בכל חומר הדין, הם מתו במחלה הכי חמורה בעולם. וכל יום 700 הלוויות, השם יצילנו. עכשיו אני אומר שמתו 24,000 תלמידי רבי עקיבא. שום איתן יכול להכיל מה זה 24,000? לא אומרים 24,000. אתה ראית פעם בעיניים שלך מה זה 24,000 איש? הכי מצחיק אותי בעולם. שאנשים אומרים, תעמוד בזעקה. נו, שלא תבינו, אני עומד בזעקה. באמת, ודאי חייבים לעמוד ברחוב, אני עושה חילול השם. ברחוב, אני לא עושה חילול השם. אז אני עומד ואני אומר, פרקי תהילים. אני משתדל לא להיות בשעות האלה ברחוב. כי הפרקי תהילים יכולים לעזור לנפטרים. כשאתה עומד כמו גולם, מה זה יעשה להם? כן. יש כאלה ששואל אותם, למה אתה עומד? הוא אומר, למה אתה לא עומד? למה אתה לא שומר שבת? אז הוא אומר, אני לא דתי. אני אומר, גם אני לא דתי שאני לא עומד. אני לא מאמין במה שאתה מאמין, מה אתה... אבל אני עומד, אני לפחות לא פוגע בערכים המדוביינים שלך, אבל אתה פוגע בערכים שלנו. אבל אני שואל, לא הולך לזה, נכנסתי לזה, אני שואל שאלה אחרת. אומר לך, למה אתה עומד? מה, יום השואה? נו, ומה אתה עושה שאתה עומד? אני מתייחד עם 6,000,000 מתים. אתה לא יכול להתייחד עם סבתא שלך שמתה. בן אדם אחד שמת בהשכרה, הוא לא חושב על סבתא שלו, אני מבטיח לכם. אני עומד פה ליד ארון קודש, אני מבטיח לכם, אף אחד לא חושב על סבתא שלו. הוא חושב על הבורקס ועל הביצה, ואם הביאו מלפון חמוץ או לא. מי חושב על סבתא שלו? סבתא מתה כבר, לפני 10 שנים, נו, בחייתק, נו, מתה, מתה, חלאס, תשלים, מה זה, זה, זה חיים, מה לעשות? חבר'ה, 6,000,000 שאתה בכלל לא יודע מי הם, אתה מתייחד איתם? אתה הצחקת את הסבתא שלי, היא בתוך הקבר, אתה מחייכת. זה משוגע זה. מה אתה מבלבל? הוא מתייחד עם זכרם של הנופלים. איך עושים את זה בדיוק? אני רוצה ללמוד את הייחוד הזה. אני עוד לא למד, איפה כתוב הייחודים האלה? איך עושים את זה? מתייחד. מה אתה מתייחד? תספר לי. מה בדיוק עושים שם? בלבלים לך את השכל, ואתה בולע את השטויות שלהם בלי טעם ובלי ריח, שיש לך דינים של תורה עם שכל ועם היגיון ועם גדולה כזאת. מי אמר? ומי אמר שצריך לעמוד באזעקה? קרה לך. באמת, מה קרה לי? לא יודע. מי אמר? מישהו יודע איפה המציאו את זה? בגרמניה. באותו מקום שהרגו אותנו שם התחילה ההמצאה של עמידה באזעקה. משם אתה מביא לי ראיה, מהשונא שהרג אותי, תגיד, אתם נורמליים? זה היה הדבר הכי רחוק שצריך לקרות. אבל אני לא מדבר על זה שיעמדו, שלא יעמדו. אין את הסבתא שלי. אני רק רוצה לעשות את המקבילים. אנשים אומרים, אני מתייחד עם 6,000,000. 24,000 תלמידי רבי עקיבא, אנחנו לא יכולים להבין מה זה. אתה רוצה להתייחד עם 6,000,000? אתם יודעים מה זה 24,000 איש? אני הייתי פעם
בחייו של מרן, שר התורה, גדול העולם, מורנו ורבנו רבי עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, שבזכותו אנחנו חיים, בזכותו אנחנו לומדים תורה, שהוא שהרים את כל היהדות בביחד הספרדית על טילה, הוא שנדד שינה מעיניו ולקח את הרגליים שלו מפינה לפינה קיצת רגליו. אבל אני שבוע שעבר, יום העצמאות, תקשיבו, יצאתי מהבית בתשע, תוך 50 דקות הייתי בחיפה, פלא, הכביש ריק. חיפה התחלתי שיעור ב-10, ב-11 הייתי בנשר, ב-12 חזרתי לחיפה. ב-12 נסענו מחיפה לקריית אתא, שיעור. 2:30 יצאנו מקריית אתא אחרי שיעור ואחרי מנחה, חולון, 4 בדיוק, שימו לב, אין אוכל, אין זמן לאכול. מחולון לרמלה. ב-6:30 הצלחתי להכניס משהו לפה, ב-7 שיעור ברמלה, 8 שיעור בבני ברק, 9 יש לי את השיעור הקבוע באור יהודה. רבותיי, אתם יודעים איך הגעתי לשיעור באור יהודה? ככה. חבר'ה, אין נרקומן שלקח חומר שירגיש כמוני. הלכתי על האוויר, ולא האמנתי שאני אצלח את שיעור בכלל. הייתי גמור, אמרתי להם, שמע, אני נותן, אגיד לכם את האמת, וזה שיעור חצי שעה בישיבה. בסוף אמרתי, מה בישיבה? בוא נעמוד, נעשה חצי שעה אבל בעמידה. אבל בסוף זה היה שעה. כשאתה מתחיל לדבר, פתאום השם נותן כוח. אני לא בגיל 80-90. רבותיי, הרב עובדיה בגיל 85 היה הולך, בגיל 80-85 היה הולך בשבת, ברגל, לא עם אותו, ברגל 10 שיעורים, 12 שיעורים, בארץ, בחוץ לארץ שהיה. הרב אריה דרי, שיבדל לחיים, אומר, הלכתי עם הרב, והוא הולך קדימה, ואני מאחוריו, אומר לי, מה אתה זקן? תבוא כבר. אומר, הלכתי איתו 7 המקומות, הרגעתי שאני מת, אמרתי לו, הרב, אני לא בא יותר. אני לא יכול. אני אומר, אתה זקן? אתם מבינים על איזה מסירות נפש מדובר? אתה עושה את זה פעם בשנה, יום העצמאות אתה מרגיש, עצמאות, יום העצמות אתה מרגיש, כל העצמות שלך זזות. מה? זה אדם שמסר את נפשו. אני ראיתי ביד אליהו, היה שם 10,000 איש. יד אליהו, אחרי זה קראו לזה שם אחר, אכל נוקיה, אחר כך בנורה, מסכן, כל רגע היה חולה, עשו לו שינוי שם, לא יודע מה קרה שם, כל יום קוראים לזה משהו אחר. אז אני הגעתי לשם, רבותיי, 10,000 איש. רבותיי, אתם ראיתם פעם איך זה נראה 10,000? זה מלא! אתה שמעת שמע ישראל? אתם יודעים, סמרמור את כל הגוף, הרב עשה סליחות שם. אין לכם מושג מה זה לשמוע 10,000 איש, אומרים שמע ישראל, אומרים השם הוא האלוקים, רבותיי, זז לכם הגוף. איזה סליחות, איזה תפילות, איזה... זה לא פעם אחת, זה כמה פעמים שראינו את זה, זה היה פילי פלאות. רבותיי, זה 10,000, אתה נאבד. רבותיי, זה 2.5. 24,000 תלמידים זה 2.5. וכל אלה מתו. כמה זה צריך להפחיד אותנו? כאלה גדולים פגע בהם מידת הדין, עם בארזים נפלה שלבת, מה הם אומרים זווי קיר? ואנחנו מה? רבותיי, בואו נשאל, מי אני? יש לי חבר, קוראים לו זאב, הוא סיפר לי, הרב, שדיברתי על זה פעם, הוא אמר לי, הרב, נסעתי בכביש החוף. אתם יודעים, בעוונות הרבים, השם יצילנו, שהקדוש ברוך הוא יעזור, יאמר די לצרותינו, איזה קטל יש בכבישים, יותר מכל מלחמה אחרת. ואני לא יודע כמה זה בשנה, 1,800, 1,200, לא יודע, בר מינן, השם יעזור שזה ילך ויעלם. רק היום, רק אתמול נהרגו 5 בתאונות דרכים. 5. ליד הבית, לידנו, בכביש 40, מסכן בחור אחד בן 17, עבר את הכביש. ירחם השם, קפץ לכביש צוען. הלך, השם ירחם ישמור ויציל. נורא והיום מה שקורה. קטל מטורף. ואנשים לא מכילים את זה, ממשיכים לשאול כמו מטורפים. בלי היגיון, בלי שכל, בלי רגש, להבין שיש פה תינוקות, יש מבוגרים, יש פה ילדים שרוצים, הילדים שלהם רוצים אותם חזרה הביתה. זה שנהרג אתמול ב-17 זה ילד שבא להורים שלו אחרי 15 שנה טיפולים, אתם מבינים? איזה מטורף זה, מה ילד ב-17 נקטף להם, איזה פחד. אבל אנחנו לא נורמליים, אני אומר לכם, אנחנו לא נורמליים, עושים נהיגה מונעת, אז מראים לאנשים דברים ש... הוא פתאום פותח את הפה שלו. מה, אתה לא ער למה שאתה רואה כל יום? מה? זה קרה מעבר לים? זה היה בערי החושך? זה קורה מתחת לאף שלנו. ואנחנו לא ערנים, ממשיכים לנסוע כמו מטורפים. אל תדאג לי, זה לא יקרה, סמוך על סמוך. מאיפה הבאת את זה? תגיד לי, אתה מטורף? הוא נוסע כשהוא שטוי. תגיד לי, אתה בסדר? אתה פושע, אתה תיתן דין בשמיים כרוצח גם אם לא קרה שום דבר. למה אתה נוסע ככה? למה אתה עושה את זה?
למה? אני משתגע. למה החוסר אחריות המטורף הזה מדובר בו בחיי האדם שלך, של האחרים, של כל הסובבים? למה? אתה רוצה להתאבד? זה נורא והיום, קפוץ מהחלון, אבל זה נורא והיום. גם אם אתה רוצה להתאבד. כל שכן שאתה רוצה להתאבד, אחרים איתך בדרך. למה? זה מטורף. רבותיי, רצו להמחיש לאנשים, כי אנשים, כמו שאמרתי, הם לא יודעים להכיל בראש. 1,200 בשנה. 1,200 בשנה, טוב. מה זה 1,200 בשנה? אתה יודע מה זה כל אחד? יש לך מושג מה זה כל אחד בר מינן שקורא לו משהו? אתה יודע, עזוב את המתים, הנפצעים. בר מינן, שאיבד יד, איבד רגל, בבית לוינשטיין חצי שנה, שנה. יש לכם מושג, אבא לא עובד, האמא לידו, כל הבית מתרסק. אתם מבינים? אני לא מדבר על מתים כבר. ילדים משתגעים, ילדים מאבדים את השכל, ילדים נהיים עבריינים. אתם מבינים? משטות קטנה, פוף, כל העולם מתהפך לבן אדם. הכל נהיה משהו אחר לגמרי. מי אחראי לכל זה? אנחנו. אתה מחזיק בהגעה שלי. אתה קיבלת רישיון להיות רוצח, שתבין את זה, ככה אמר סטייפלר, קיבלת רישיון להיות רוצח. אתה מחזיק ביגה? תרגע, זה לא מקום להשתולל. אתה לא נמצא בלונה פארק, שכאלה חושבים שבלונה פארק. בואי נה, אני אומר לך, הבאתי סללום בכביש, תגיד, אתה משוגע? מה? למה ככה? רצו להמחיש, אז מה עשו? כתבו בר מינן, נגיד 800 איש מתו באותו שנה. רק 800? טוב, מה זה 800? רבותיי, מי מכם בפעם האחרונה ספר עד 200? כן, במחבואים, אתה זוכר? ספור עד 100. 1, 2, תגידו את האמת, מי ספר עד 100? שקרן, כל אחד השקר. 10, 20, 90, 100. איזה 100 היה שקרן, לא ספרת 20. אבל אין לו כוח לספור עד 100, זה הרבה. 200? ספרת פעם עד 800 בחלונות בלילה. אתם יודעים מה עשו כדי להמחיש? כתבו למעלה, אומר לכביש החוף, כתבו למעלה, 800 נהרגו השנה בתאונות דרכים. ואמרו, וכל אלה יחשבו לשבות, לשבת על כיסאות האלה. מה עשו? לאורך כל כביש החוף שמו כיסאות. 10 לבנים, 10 שחורים. 10 לבנים, עכשיו אתה נוסע, אומר, וזה לא נגמר. ואתה פתאום קולט את הכמות. חזז לך שחור לבן, שחור לבן, שחור לבן. וכולם הלכו לשבת פה עכשיו, אבל הם נהרגו. וואו, הוא אומר את זה המחשה, הוא אומר, אתה לא מבין מה קרה לי, הוא אומר, הרגשתי פה, וואלה! זה נקרא המחשה. תגיד לא ולא ימות. חבר'ה, מה לעשות? הלב שלנו זה לב של אבן. בתורלת הלב צריך למול. איך מלאים אותה? מוסר. איך מלאים אותה? המחשה. איך מלאים אותה? התבוננות. הסתכלות בגדולת השם, והתבוננות בקטנות של הגוף הזה, והתבוננות בגודל של הנשמה הזאת. מה אתה שם מול מה, אח שלי? אני שואל אותך שאלה. תהיה בן אדם רציני, בוא נע, זה החיים שלך, והחיים שלך זה לא פה. תבין, זה לא החיים שלך פה. החיים שלך פה זה בסך הכל גורם לבאות, מה יהיה בעולם הבא. החיים שלך זה נצח, תבין מה אתה שם מול מה, ריבונו של עולם. אתה לא חושב, אתה לא רציני, אתה לא מספיק אחראי על עצמך, לא על אחרים. על עצמך, יום אחד יתבעו מאיתנו, הלו. תהיה למשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך. מי לא נשפט כי היום הזה? אבל זה רק היום הזה, ביום ראש השנה ויום הכיפורים. אבל מה כתוב בבידוי של רבי ניסים גאון שם? כן, יש יום אחד שישפטו אותנו על כל החיים. ושם כתוב, הלא היום, מהו יום עברה והענקה. יום נורא והיום אשר אין לו פדיום. איזה מילים להתעלף. למי ילך, על מי ירוץ? אם תבקש לתארנק אם יזכך כסף, לא יישאר מני מאומה. וואו, איזה מילים, נפקוד. רבותיי, המחשה קצת, שלומדים מוסר, צריך להמחיש לעצמנו, מה עומד מולנו? לאן אנחנו, קראת מה אנחנו ניגשים? לאן אנחנו הולכים? מה עם הסכנות שיכולות להיות לנו בדרך? הקדוש ברוך הוא לא יתבע אותנו רק על עצמנו, יתבע אותנו גם על הילדים שלנו. איך חינכת אותם? על מה גידלת אותם? תחזקת בבית שלך טלוויזיה? אז אתה גירשת אותי מהבית שלך והבאת את הסטרה אחרי לביתך. חינכת את הילדים שלך על פי טלוויזיה. שמת שם במה לשונאי ישראל להכחיש את שמי. איך עשית דבר כזה? אני שואל, יש למישהו תשובה שיענה לי עכשיו? אל תחכה לשם, שם בטוח לא לך מה לענות. אתה תהיה אילם. אתם יודעים מה זה? אילם.
יש שלוש תגובות של אנשים. יש אחד רואה דוב, דוב אמיתי. אנשים רואים דוב, חושבים דוב זה איזה חמוד. חמוד. אל תפגוש אותו אח שלי. רבותיי, כשהוא עומד על שניים, דוב גריזלי מגיע לשלוש מטר. אתם יודעים מה זה לראות שלוש מטר עומד ככה? אתם יודעים את זה גודל זה? אנחנו רואים את זה בתמונות, זה נראה קטנצ'י. כשאנשים רואים גם לוויתן, איזה חמוד. חמוד? לוויתן 10 מטר מצאו, אתם יודעים מה זה 10 מטר? 10 מטר מת מהנפט של הרשעים האלה שפכו במים, הרגו את הדגה, עשו נזק בלתי נורא והיום, עם מח שמם ויאבד זכרה. יש לוויתן 30 מטר, 300 טון. רבותיי, בעורקים שלו עוברים מסעיות, שתבינו. אני ראיתי לב, צילמו, תקשיבו טוב, ראיתי לב של לוויתן, שמו אותו והעמידו על יד זה בן אדם. אתם יודעים איך היה נראה? כמו בן אדם שלומד יד בניין שלוש קומות. אתם רואים איזה גודל לב, אתה מסתכל, אתה אומר, בוא נעמי את המנוע הזה. מה זה הדבר הזה? זה מפלצת ימים. וזה הכל, וזה אתן זה אסרת לשחק בו. זה בורא עולם, השתבח שמו לעד ויתעלה. איך אנחנו לא מתבוננים, או לא עוצרים לחשוב, ריבונו של עולם. לא עוצרים לחשוב. לא עוצרים להתבונן, הלו. יש כאן בעל הבית. יש כאן מנהיג לבירה. העולם הוא לא הפקר. אז איך אתה עשית דברים כאלה? אז אתה רואה דוב. יש שלוש תגובות. יש אחד מגיב, בורח. יש אחד, מנסה להתגונן. ויש אחד, אתם יודעים מה קורה לו? קופה. הוא לא יכול לעשות כלום. אין, קפת דמו בעורקיו. מהאלם הוא לא זז. הוא נהיה קרש. אגב, הדוב בא, בעדינות, ואוכל אותו לאט לאט. רבותיי, אדם מגיע לשמיים עם יד דוב קפתה. דוד המלך, הוא לא פחד מכלום. רבותיי, זה בן אדם שלא פחד מגוליית. אם אנחנו היינו רואים את גוליית, היינו רצים מפה עד האברסט ברגל בלי נעלי. אתם לא מבינים מה זה. זה הזיה. דוד המלך ראה דוב ואריה עם שני גורים. אנחנו שמענו על דוב, נבהלנו, אה? גם את הארי, גם את הדוב יקרא עבדך. אריה ושני גורים, דוב ושני גורים. מה היה? באו לסה, למרעה שדוד המלך היה רואה, ולקחו סה מהעדר. רבותיי שתבינו, יש הלכות טרפות. הלכות טרפות אומרת דרוסה, במה שהיא דרוסה היא טרפה, אסור לאכול אותה. מה זה דרוסה? דרוסת האריה או דרוסת הדוב. דוב בא או אריה נתן כפה. לפרה או לכבש, הציפורניים שלו יש בהם ארס, מי שלא יודע. הוא נתן אחד כזה, והיא ברכה. הציפורן שלו נכנסה לה בפנים, אסור לאכול אותה. זאת התמתה בטוח תוך 12 חודש. היא לא תחיה. זה טרפה. מי שלא יודע, גם לחתול יש ארס בציפורניים, כך גמרא במסכת חולין. שהרב נחמן הפעם סגרו את הדלת על חתול שבא במהירות לרדוף אחרי העכבר, סגרו את הדלת, אז הוא נעץ את הציפורניים שלו בדלת וראו 5 טיפות של ארס בדלת. גם לחתול, יודעים, ידוע, אז חתול גם כי יש לו ארס. לכל בעל חיים יש ארס, כל אחד לפי גדולתו, לפי הגודל שלו, יש לו ארס. רבותיי, דוד המלך, כן, דוב בלי גורים, אני לא מציע לכם להתעסק. מישהו פעם ראה חתולה עם גורים, אתם יודעים מה, במקום להתחיל עם דוב עם גורים, אפשר להתחיל עם חתול. תתחיל בקטנה עם חתול ונראה מה יהיה. מישהו יודע מה זה המטורף, היצור הזה שקוראים לו חתול? רבותיי, חתול זה נמר קטן. אם הוא לא היה פוחד, הוא היה קורע אותנו. תדעו לכם, זה בעל חיים מטורף, זריז, חכם, מחושב, מטורף, גמיש, ברמות שאי אפשר לתאר בכלל. אנשים לא מבינים מה זה חתול. חתול קורע כלב, שתבינו. חתול, אם הוא לא מפחד, הוא קורע את הכלב. הוא מטורף. זה לא, זה בעל חיים משוגע, ושהוא שומר על הגורים שלו, זה מטורף. עכשיו תחשבו מה זה אריה, שהוא משפחת החתולים, שהוא שומר על הגורים שלו. מה אתם אומרים? מה הוא עושה לך? מיאו. לא, לא, זה אריה אח שלי, הוא לא יודע לעשות מיאו. אתם יודעים, הוא לקח סה, ויש לו גורים, זאת אומרת, הוא צריך להכין אותם. הוא מוסר נפש. דוד המלך, הוא אומר, תפסתי אותו, וכיסחתי אותו, והוצאתי ממנו את הכבש, ואפילו נתתי את בשרו לעניים, הוא אפילו לא הצליח לעשות אותו טרפה. תפסתי בזקנו של הדוב, ואמרתי לו, הרב דוב, תתבייש לך, זה גזל. אתה לא מתבייש? והכיתיב, והאחוז בזקנו, תפסתי לו בזקן. אמרתי לו, אתה דתי עם זקן, אתה לא מתבייש לגנוב? והכיתיב והאמיתיב. דוד המלך לא מפחד. ומה דוד המלך אומר? ממשפטיך יראתי. הוא אומר, תודה רבה שלום, אני רועד. מהמשפט שלך, אני פוחד פחד מוות. מפחדך סמר בשרי. השערות שלי עומדות. אתם מבינים מה זה יראת שמיים? לא דובים ולא יער. לא דובים, לא נמרים, לא הריות, לא גוליית, ששמות וזרת.
כל יד יש לו שש אצבעות, אתם יודעים מה זה? ראיתם איזה מפחיד? נותן לך כפה עם עוד אצבע. אתם קולטים, איזה כפה עם עוד אצבע, זה וואחד כפה. הוא בא לחנות ואומר, תביא לי שש קולה. שש. שש אצבעות ברגליים, זה מוטציה. רבותיי, זה מפלצת אדם, שתבינו, גוליית היה חזק מאוד. מי יכל לעמוד מולו? שאול רועד ממנו, שאול גבוה מכל המשכמו ומעלה, כולם רועדים, כולם ישראל פחדים. דוד בא, פרק אותו, הוא לא מפחד בכלל, הוא לא מתחיל אפילו לפחד, הוא לא פחד בחיים שלו משום אדם. ממשפטיך יראתי, כי לא יצדק לפניך כל חי. איך אני עולה? מה אני עושה? ואתה רואה היום כל איזה... כל איזה זבובניק, אנשים בזויים. מי זה השם? מי זה התורה? מי זה הרבנים? טמבל. טמבל. זה לא אומר שהוא, זה לא אומר על גבורה או על, או על איזה אחד שהוא, וואו, כל הכבוד לו, הוא אמיץ. זה מדבר על טיפש, שלא יודע מה עומד מולו. זה טיפש. אתה אטום, אתה סתום. רבותיי, אני לא מדבר חלילה בזלזול או בלאג. אני פשוט אומר שאנשים האלה מסכנים. כי באותו יום, שהקדוש ברוך הוא יעשה מפגש עם כל אדם, אתם יודעים מה יקרה אז? בדיוק את הסיפור שהיה אצל יוסף הצדיק. אותו דבר. אני יוסף. הוא לא אמר יותר מדי, הוא אמר רק מילה אחת, אני יוסף. עבוד אבי חי, הקדוש ברוך הוא יבוא לכל אחד אחרי המוות ויאמר לו, אני יושב! יו, את הדים צדקו, אח שלי, חלטה אותה. אני סיפרתי לכם הרבה פעמים על דן בן אמוץ. אתם זוכרים את המסכן האומלל הזה? היה אחד חילוני סטנדאפיסט, דן בן אמוץ, שהיה עושה צחוק מכל דבר שבקדושה. צחק על התורה, הוא ביקש אחרי שהוא מת, שלא יעשו לו קבורה יהודית, וישרפו את הגופה שלו, כמדומני, אני לא זוכר, הם ישרפו את הגופה שלו, שיקברו אותו בחלקה, אני לא זוכר בדיוק מה היה, אבל זה שאני זוכר שהוא לא הסכים שיגידו עליו קדיש. מסכן, לא היה לו זכות שיגידו עליו קדיש אפילו. ואתם יודעים, הוא עשה בסיבת עיתונאים לילה לפני שהוא מת, מה הוא אמר? תשמעו, מה זה רשעים, אפילו על פתחה שאין גאינה מחוצרים בתשובה, ואחרי מפיהם ירצו סלע, הוא יודע מה מחכה לו. אתם יודעים, הוא אמר לילה לפני שהוא מת. הוא עשה בסיבת עיתונאים, כולם באו. הוא אמר להם ככה, חבר'ה, צחוק, צחוק, אבל עם הדתיים צודקים, אכלנו אותה. שמה אתה אומר על זה? תגיד, אם בודהיסטים צודקים, גם אכלת אותה, לא עבדת לבודה, לא הקקת לו את הקרחת. למה לא אמרת, אם הנוצרים צודקים, אכלנו אותה, אתה הולך להסתבך עכשיו עם אח שמו וזכרו? אולי האסלאם צודק, אולי מוחמד הולך לאכול לך את הקרקפת. אולי, ואולי אני יודע האם כצודקים. למה אמרת את מה שאמרת, אגיד שעמם לך? כי הוא יודע שזה אמת. ואת זה הוא מזכיר. והוא יודע לאיפה הדרך שלו הולכת. אחים יקרים, אנחנו בבולבלים. ואני אומר לכולם, עכשיו כל מי שרואה אותי, אמר שלי, זה מהבלבול שלו. בואו נצא, אחותי, תצאי מהבלבול שלך. לא, הילדים שלי לא ילמדו תורה, הדתיים לא ישלטו עליהם, אז מי ישלוט עליהם? המפגרים האלה. יש לך חלופה, תגידי לי, מה? מי שולט היום הילדים שלך? יאיר לפיד, יהיה ראש ממשלה. זה יכול להיות, בוועד לא הייתי שם אותו בבניין. אני אומר לכם, ועד בית לא הייתי שם אותו, הוא היה הורס לי את כל הבניין. הוא היה הורס את הבניין. מדינה הוא יחזיק זה, הוא לא יודע להחזיק עת. עת הוא לא יכול להחזיק, הוא יחזיק מדינה. זה אדם ריק. מכל תוכן, הוא צבא לא עשה, משחק אותה כאילו מי עשה צבא, מה היית ביתון במחנה, מה עשית, אכלת שם מרוג עליך? מה אתה בלבל את המוח? מה האנשים האלה יודעים מהחיים שלהם? חוץ מלסנור, לזרות שנאה והרס, מה הם יודעים לעשות? תגידו לי, מה הם יודעים מהחיים שלהם? אתם יודעים כאן אנחנו צריכים להתפלל, המצב קטסטרופה מה שקורה, המצב קטסטרופה, השנאה הזאת היא מטורפת. אתם יודעים מה אנחנו נעשה כנגד השנאה? אנחנו נרבה אהבה, אנחנו נאהב, הם ישנאו ואנחנו נאהב. כל אחד שהוא חילוני, אל תשנא אותו, אנחנו נאהב אותו, אנחנו נאהב, לא, מה זה נאהב? אנחנו כל הזמן אוהבים, תמיד אהבנו ונמשיך לאהוב ביתר שאת. הם ינסו להפיץ שנאה, אנחנו נפיץ אהבה. אהבת השם, אהבת ישראל, אהבת ארץ ישראל, אהבת התורה, זה אנחנו צריכים לחיות את זה. וצריכים לדעת, רבותיי, כל אחד מאיתנו, כדאי לנו להודות על האמת. להודות על האמת, וכל אחד, כל יהודי יש לו את האמת בתוך הבית שלו, לא כל אחד והאמת שלו. אל תשקר את עצמך. יש אמת אחת,
וכולם יודעים שהשם אלוהים אמת, וכולם יודעים שתורת משה אמת, משה אמת ותורתו אמת, וכולם יודעים רבותיי שהם יהודים והם קשורים לזה, אחד קשור את זה בברית מילה ואחד קשור לזה ביום הכיפורים, אבל יש לך קשר לדעת. רבותיי, 90% ויותר במדינה הזאת מסורתיים, יש פה קומץ קטן ורעשני שמבלבל את השכל, אבל הבעיה שלנו שגם אותם שכבר מאמינים נסחפים אחריהם בשטויות שלהם. חבר'ה, אתם רוצים לחיות נכון, שהבנים שלכם יחיו נכון, אתה אומרת למען תחיה אתה וזרעיך, לא רק אתה תחיה, גם הבנים שלך יחיו נכון, תלך בדרך נכונה, תמחיש לילדים שלך איזה עונשים יש, תמחיש לילדים שלך שיום אחד יצטרכו לעמוד מול בורא עולם, לתת משפט, לתת דין, תמחיש לילדים שלך שגם אם עושים מעשים בחדרי חדרים השם רואה אותם, תחדיר להם את זה, שידעו יום אחד אתם תעמדו לדין לפני הקדוש ברוך הוא. השם רואה אותך בכל מקום שאתה נמצא. אל תחשוב שחושך יכול להסתיר מהקדוש ברוך הוא. חושך לא יחשיך ממך בלילה כיום יאיר כחשיכה כאורה. אין הבדל אצלו. תיאל אצלך אלו יראת שמיים. תדע לך, אתה תהיה הבא הכי מאושר בעולם. שיהיה לך למידות, לבן שלך מידות ודרך רחץ ויראת שמיים, אתה הבא הכי מאושר בעולם. שהבן שלך יהיה טייס, יהיה טייח, יהיה... לא יודע מה, יעלה, ב, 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 יעלה בחללית, יחזור, יביא חול מהירח. תאמין לי שזה לא יעשה אותך מאושר לא בעולם הזה ולבעולם הבא, בלבולי מוח. שתראית, אני שואל אתכם שאלה רבותיי, תראו לעצמכם שהבן שלך זה הרב עובדיה. מה אתה אומר? הרב עובדיה הוא אסטרונאוט, מה אתה רוצה? הבן שלך זה הרב, הבן שלך זה בבא סאלי הוא אסטרונאוט, מה אתה אומר? הבן שלך זה רב יעקב אבו חזירא הוא אסטרונאוט, מה אתה אומר? שופט בית משפט העליון, ירחם השם ישמור ויציל, אני מעדיף שהבן שלי אינסטלטור יצלול בג'ורה, יוציא משם עכברים מתים וחולדות, שלא יעיז להתקרב למקום הזה. ירחם השם ישמור ויציל. מקום שמרימים יד בתורת משה וישראל. מקום שפוסק הכל נגד התורה, נגד היהדות ונגד היהודים. גם את זה צריך להגדיר, נגד היהודים, בעד ערבים ובעד צוני ישראל. זה פשוט וברור. אז בואו נתפלל השם, שנזכה באמת רבותיי לפחד ממנו. שנזכה ליראת שמיים אמיתית, לפחד. אבונו של עולם, תעזור לי לירא ממך, לפחד ממך, לרעוד. פחד. אמרתי לכם פעם, הרבי אברהם, אבונו של הבן של הרמב"ן, הרמב"ם מספר על אבא שלו. מה זה יראת שמיים? אומר, אבא שלי, כשהיה מניח תפילין, כתוב כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך, מי שמניח תפילין צריך להיות בפחד ואימה. אומר שהאבא שלי היה מניח תפילין, אני ועוד אחד היינו מחזיקים את אבא שלי כי היה מתעלף בשחת שעת הנחת תפילין מרוב פחד. הרמב״ם היה מתעלף כשהניח תפילין. הם מחזיקים אותו בכוח והוא היה מתעלף. איך אנחנו מניחים תפילין? תפילין, מה אתה צריך? תפילין, ודאי, הכל בסדר. הוא אוכל בוטנים עם התפילין, הוא מעשן סיגריה עם התפילין, הוא... בכלל, התפילין, מה? איפה אנחנו, תגידו לי, אתם יודעים, מדברים על יראת שמיים? אתם יודעים מה זה יראת שמיים? הלוואי שנזכה. מה, אתה רוצה לפחד? אינשאללה, להתפלל עליי. בנה, אתם הדתיים לא נורמליים. אתה בן אדם הכי נורמלי. מי שזוכה לפחד מהשם לא מגיע לעבירה. למען תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו. אתם יודעים מה זה? מי שיש לו יראת שמיים הוא לא יחטא. למה אדם חוטא? כי אין לו יראת שמיים, אין לו פחד. הלוואי שנזכה לפחד. הלוואי שנזכה להגיע לאמה הנכונה מהבורא יתברך. הוא יפתח ליבנו בתורתו וישים בליבנו אהבתו ויראתו. בלי שני הדברים האלה, אומר הזוהר הקדוש, שהיראה והאהבה הם שני כנפיים. אילן טרי גדפין, אומר הזוהר הקדוש, שני כנפיים. יונה יכולה לעוף עם כנף אחד? אתם יודעים מה יקרה? תעוף ככה, תעוף לצד. מפה תעוף לצד. שתי כנפיים מרימו אותה. צריך מצד אחד יראה, צד אחד אהבה. בדחילו, רחימו. דחילו זה פחד, רחימו זה אהבה. שני הדברים האלה, רבותיי, זה שלמות אחת. שבורא עולם מזכה אותנו בעזרת השם יתברך באמת להגיע לחג שבועות מלאים בכלים לקבל תורה, והכלים הם אהבה ויראה. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.